לא תאמינו מה מסכים בחוץ. מישהו סתם ככה זרק, אז מאיפה אני? לא יודע למה הוא זרק את זה, זה אחלה כלה. והיום אני הולך לפתוח את כל הפוקימונים האלה. בכספי. אוקיי, פתחתי את החבילה הראשונה, קיבלתי את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, וואו, כמה קלפים נתירים. ואת זה, מוזר שקיבלתי בתוך חבילה אחת. הנה, כמו שאתם רואים, קיבלתי שתי קלפים, אותו דבר, אז זה, וואו, איזה קלף נדיר. בואו נפתח את החבילה השנייה. זה קלף ראשון. פשוט תסתכלו. כאן זה להתפטפט. קיבלתי זה בתוך חבילה אחת, אני רואה. אבל זה מרגיש סמן, וואו, הקלף הזה מרגיש מאוד נדיר. גם זה. אוקיי, בואו נפתח את החבילה. וואו. אוקיי, נשאר לי רק עוד 3 וזה קלף ראשון שני, קלף שלישי. קלף אחרון, וואו, מאוד נדיר. אחד של פיקאצ'ו. נשאר לנו עוד חבילה אחת. וזהו, זה כל הקלפים שהיו לי. הסרטון יצא מאוד ארוך, אז אם אתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון שלם על כל הקלפי פוקימון שלי, תכתבו לי את זה בתגובות, שימו לייק, וזהו, יאללה ביי, ותכתבו לי בתגובות איזה קלפים יש לכם ואיזה קלפים אין לכם. ביי.